שלום וברכה, נדבר קצת בעניין בנרות חנוכה. אדם מגיע אליו אורח והוא רוצה לכבד את האורח בהדלקת נרות חנוכה אצלו בבית. השאלה, האם האורח יברך או לא יברך? האם הוא יכול להוציא אותי ידי חובה או לא יכול להוציא אותי ידי חובה? ובהנחה שהוא כבר אותו אורח, הוא בירך בבית שלו. את צריך לדעת קודם כל שמצווה בו יותר מבשלוחו. יש יותר מצווה שאדם ידליק את הנרות בעצמו מאשר מישהו יוציא אותו ידי חובה. למה מצווה בו יותר מאשר בשלוחו? אבל לעצם השאלה, אם באמת אדם רוצה לכבד מישהו שידליק את הנרות והוא יוציא אותו ידי חובה, אז אפילו שהוא בירך בביתו, אותו אחד, יכול להדליק את הנרות ולהוציא אותך ידי חובה. למה? מדין ערבות. יש מצוות, ברכת המצוות, יש ברכת השבח, ברכת ההודעה. בברכת המצוות, כל אחד יכול להוציא את השני ידי חובה. ראיתי בשולחן ערוך הרב, הסבר נפלא אומר, שכשהחבר שלך היהודי לא עשה את המצווה, זה כאילו אתה לא עשית את המצווה. הרי מכוח ערבות אני יכול לברך אותו, לברך על המצווה ואני פותר אותו. איך מכוח הערבות? איך אני מברך? כי כל עוד החבר שלי לא בירך, זה כאילו אני לא בירכתי. אבל בברכות שבח, ברכת תודעה, נגיד אדם בירכתי על שתייה, שהכל נהיה מדברו. עכשיו חבר שלי רוצה שאני אברך ואני אוציא אותו ידי חובה, אני לא יכול. כי אני כבר נפטרתי בברכה שבירכתי שהכל נהיה בדברו. ואין ערבות בברכות ההנאה, או כמו שאמרנו מקודם, שבח והודעה, הגומל. אני לא יכול לברך הגומל לחייבים טובות בשביל חבר שלי אם אני לא גם חייב. אבל בברכות המצוות אני יכול לפתור את החבר אפילו שאני לא חייב. שמעתי תקיעת שופר, עכשיו אני רוצה לתקוע בשופר למישהו, אני יכול לברך להוציא אותו ידי חובה אפילו שאני כבר שמעתי תקיעת שופר. לכן, להלכה אפשר שמישהו ידליק נרות חנוכה אצלך בביתך ויכוון להוציא אותך ידי חובה ומוציא את כולם ידי חובה. איפה נדליק את נרות החנוכה? אז ככה, אם הבית של האדם נמצא בבניין גבוה יותר מעשרה מטרים, אז איפה יניח את החנוכיה? לא ישים את זה בחלון, כי מי יראה אותו, מי שעובר ברחוב, העין לא שולטת בכזה גובה של 20 אמה, הגלתי קצת לעשרה מטרים, אז איפה ישים את זה? שים את זה בפתח של ביתו, יש בזה מצווה גדולה. אבל לא חייב, אם זה קשה לו, יכול לשים את זה על השיש, במטבח, או על השולחן, וכו', בתוך הבית פנימה. אבל, אם הבניין שלו יש מולו עוד בניינים, ורואים אותו, רואים את כלומר, את החלון שלו, אז מצווה שישים בחלון, שהבניין שמולו, לידו, גם הם יראו את הדלקת הנרות שלו, ויהיה פרסום הניס, יהיה פרסום הנס. בעזרת השם שאור החנוכה יאיר בליבותינו, אמן כן יהי רצון.